שלום חברים, ואני כאן עם גיא. בכל יום רביעי הוא איתי ונינה, ואם מישהו שואל עליי ועל גיא, לא, אנחנו לא זוג, אנחנו רק חברים. אף פעם לא ישנתי איתו, לא התקלחתי איתו, ואפילו לא נשארתי איתו. אנחנו רק חברים, ואני יודעת שמישהו בבית עכשיו אומר היא רק חיבקה אותי. למה אתה יכול לספר את זה? אני באמת לא סוטה. דרך אגב, אני ונויה עושות מופע עם עוד כמה ילדים. מי שרוצה לבוא תעדכנו אותי בתגובות. אני לא בטוח שכולם כאן מכירים את מתנס נינה, אבל אוקיי. מי בנינה פלוס ביום רביעי, אז די לרחל עליי ועל גיא. כן, אפילו מישהו מרגיש שאוכל מסתכל עלינו. כולם מוזרים פה חוץ מאיתנו. לא, אני רציני, אפילו מישהו מרגיש אוכל מסתכל עלינו, אני לא צוחק. אני ראיתי אותו. בקיצור, תבואו לנינה, אבל לא לשאול דברים עלינו. תודה. מיאו מיאו מיאו. מיאו מיאו מיאו. מה אתה עושה? מיאו. אני חתול. עשית רגע, סרטון הרגע שאנחנו לא בוקרב בגלל ששתי ילדים החליטו שמשום מקום שהם חושבים שאנחנו דורגים. טוב, תראה איפה אני לעומתך. למה אתה עוזר לו, ברו? אם אתה לא עוזר לו, אני מגלה לך במי הוא מאוהב. אני אומרת שלא יודעת במי אתה מאוהב, אין מושג.